מה קרה? תסבירו. כלום. הוא אמר שהאוטו מצולם, אני לא מבינה למה אפשר במקום, אבל רגע, תשים קודם כל ב-GPS. האוטו מצולם ו... את מה, את הדוח? כן. אוקיי. אבל איך זה הגיע למצב שהוא הביא דוח בכלל, מלכתחילה? הם לא ראו את זה. למה נזכר שיש לו... שהוא צילם את זה גם בחלון.
אוקיי, ואם הוא צילם בחלון אז... זה לא משנה, כאילו, מה זה משנה אם זה, אם... יש איזה, תבטלו, זה הכל. נתתי לו את זה, נתתי לו, אין לי שום דבר טק. אם הגיע חיוב. הם רואים, אז אתה, אז תבקש, כאילו... אולי קח את השם שלו? אייל, תקשיב. ברגע שמוציאים דוח, יש את הזמן שקנית רשום שם, ויבטלו. אבל נתתי לו את זה, השאלה אם אני צריך לקחת משהו, מסמך כלשהו. איזה עושר, איזה מזכיר כמו בערת אלאדין. מה יש לו זה? מה יש לו זה? Ladies and gentlemen, welcome to the Alhambra. Huh? My name is Lola. Not Lola. Je m'appelle Lola. Vous venez d'où? Thank you.
Que vengo de voler.